שיפלנו ונגדיר אותה מחר. טיפונת מתקרים. זה שתדע לא עובר אצלי, נגמר. לא, אני רוצה לבדוק לך שזה מקרה טוב. זה הספיני. אמרו לי, זהו, פשוט שאין פה פליטה. יופי. האמת שאני לא יודע איך הוא הצליח בכלל. תכף אני לא יודע איך הוא הצליח. טוב. חבר'ה, אז צהריים טובים לכולם. אני מאוד שמח לראות את כולם. סדר היום שלנו בקצרה. אנחנו נתחיל בהרצאה של קרן כהן. בן חיים. סליחה, קרן חיים, אמא של תום. שקודם כל תודה רבה שבאת, אנחנו מאוד מאוד מעריכים. והיא תרצה לנו בחלק הראשון על עבודה עם ילדים עם הפרעות קשב וריכוז, מכירים, אבל זאת הרצאה ממש מקצועית ראשונה שלנו בנושא, אז אנחנו שמחים ומעריכים. אמא של רונלדיניו? כן. זאת אני, ואבא שלו יש שם. כן, אבא שלו רב. אז תודה שבאתם, מעריכים מאוד. זה החלק הראשון שלנו, אנחנו נעשה אחרי זה הפסקה קצרה, ואנחנו נהיה פה בכיתה עם גם כמה דברים שאני רוצה לדבר ולחדד לגבי ההרגלים, הנהלים שלנו, טיפונת לשתף איתכם דברים שאני רואה וחווה ביציעים והרבה אצל קבוצות אחרות, אבל אני מאוד רוצה שנימנע מדברים מסוימים שאני רואה במגמות מסוימות שקורות וחשוב לנו לשמר את מה שיש לנו, אז אנחנו נחדד לגבי זה ונדבר על ביטחון עצמי. לספורט בכלל, ואיך אנחנו יכולים לעזור לילדים בפרט. החלק השלישי שלנו יהיה המגרש, ושם אנחנו נעסוק בעבודה תחת לחץ, עבודת כדור תחת לחץ. אני ארחיב אחר כך קצת יותר למה זה הנושא שהכי קריטי מבחינתנו כרגע. המאמנים של הנערים ב', ילדים א', נערים א', חווים את זה יפה, וזאת נקודה שחשוב לדעת שאנחנו לחזק בכל הרמות ובכל הגילים עצמם. אז זאת התוכנית שלנו להיום. שאלות? מעולה. אז שאלה? כן. קודם כל ממש תודה לבנות שמוליק להיות פה. אז אני קרן, ואני מרפאה בעיסוק. אני לא אגיד לכם כמה שנים, כי זה הסגיר את הגיל שלי, ואני לא מעוניינת שככה נתחיל את המערכת היחסים הזאת. אני עבדתי 10 שנים בשיקום נפגעי ראש, והיום אני מנהלת את התחום של הריפוי בעיסוק במרכז שירותי הבריאות מחוז מרכז, בטיפולי בית ובגריאטריה, והתחלתי עכשיו התמחות בהפרעות קשב במתבגרים. אבל התפקיד העוד יותר חשוב שלי, ובעצם הכי חשוב שלי בחיים, זה שאני אמא של תום ובן, רונלדיניו, שתום בן 13 והוא משחק כדורסל בערך מאז שהוא יכל להחזיק כדור. ותום מאובחן עם ADHD, עם הפרעות קשב וריכוז ולקויות למידה, כבר אנחנו בתהליך כמה שנים, וכבר מכיתה ו' הוא בא ואמר לנו דווקא במסגרת אימון שהיה לו, אני לא מצליח להקשיב על המאמן, שמדבר. ואז הלכנו ועשינו את התהליך. הוא כל הזמן היה ככה גבולי וזהו, אז הסיבה שבעצם רציתי להגיע ולדבר איתכם היום, זה בגלל שאני יודעת לפחות על 3 שיש עם תום בקבוצה שהם מאובחנים, ואני בטוחה שאתם רואים, מכירים, חלק אולי אתם יודעים, וחלק פחות, וחלק גם עוד לא עברו אבחון. ילדים עם הפרעות קשב וריכוז על המגרש שלכם, לא סתם הם מתנגדים לספורט, אנחנו נדבר על זה קצת היום. וזה מאוד מאוד חשוב שתדעו ותכירו איך אתם יכולים להוציא מהם את התוצאות הכי טובות על המגרש. אנחנו נתחיל קצת ממה זה ADHD, סביר להניח שהם מכירים, אבל לא הרבה יודעים שזה בעצם נכנס ב-DSM תחת הבחנה שהיא פסיכיאטרית, למרות שהיום כבר יודעים וכל המחקרים מראים שזו מחלה נוירולוגית, לא בדיוק מחלה, הפרעה, וזה בעצם המוח שלהם עובד אחרת, והם נולדים ככה, וזה מההתחלה מפרשים אצלם דברים אחרים במוח, תופסים את הדברים בצורה שונה, ומאוד מאוד חשוב להכיר שזה המצב. עוד משהו שחשוב להכיר, שאם איבדתי עכשיו בשתי דקות האלה, חלק מכם, בגלל השקף העמוס הזה ובגלל שהוא באנגלית, לא כל ההרצאה הולכת להיראות ככה, אז אתם יכולים להיות רגועים, אוקיי? כי אני בטוחה שחלק כבר התחילו לחשוב ממש בקריחונים, למה פספסתי בגלל זה את השנץ, זה לא המצב. שגם לנו יש הפרעת קשב. יפה, תודה, אני התחלתי אותו בזה. אם אני אצליח להחזיק את ההרצאה, זה יהיה נס. בגלל זה אני יושב לבד ובסוף. בספסל של הכל. כן, כן, כן. Challenge accepted. לגמרי. הרוב ניסו להבין את מה זה. כן, לא סתם אני כאן, לא סתם אני כאן. אוקיי, אתה יכול להעביר לבא.
ותשים את הסרטון הראשון. אז אל תדאגו, זה לא הולך להיות... כן, סרטונים זה טוב בקשב שלנו, אבל הרמת לי מה שנקרא להנחתה, תכף נבדוק אם יש או אין לכם הפרעת קשב וריכוז. מי שמכיר את זה לא לגלות, ועדיין לשים לב ולספור כמה פעמים הן מתמסרות בבידור. כמה פעמים? 16. יפה. ראיתם את הגורילה? כן. מכירים את הסרטון? כן. מי ראה שהווילון מתחלף בצבע? באמת? אבל אני מכיר. הייתה גורית? אתה מכיר? אתה מכיר גם את הווילון שמתחלף בצבע? רגע, גם אני לא ראה את הגורילה. הוא הסתובב בדיוק כשהגורילה... הוא לא ראה את הגורילה. אתה יכול לעצור עמוס ולחזור מהמצגת? אבל אתה לא מכיר את הסרטון? אני מכיר עם הגורילה, לא שהווילון מתחלף. לא מכיר שהווילון מתחלף, אוקיי. בעצם, לרוב, אם באמת יש הפרעת קשב וריכוז, מצליחים לראות, מי שלא מכיר את הסרטון, רואה גם את הגורילה, גם, לא בטוח שהוא יצליח לספור נכון את ההתמסרויות, אבל יראה גם את הווילון המתחלף, תזכרו את זה לאחר כך. אם יש הפרעה, אז רואים? אז רואים את הכל. כן. אוקיי? ומי שלא ומתמקד אך ורק בזה, כנראה שיצליח לספור נכון את ה-16, אבל הוא לא יראה את הדברים האחרים. אנחנו צריכים שלכולם יהיה HD, שיראו את הכל. יפה. נכון. איזה מזל שהוא המאמן של הבן שלי. אבל מי שמקודם אמר, אז אולי יש לי הפרעת קשב וריכוז, אז היום מאוד נהוג, בטח שבקרב גברים מעל גיל מסוים, אני לא אסגיר, או אבות של ילדים עם ADHD, לכולם יש היום ADHD, מה זה, נכון? אנחנו חושבים, אנחנו חברה בהפרעה, זה לא רחוק מהמציאות, אבל לא לכולם יש ADHD, אנחנו מדברים היום באחוזים, על 10% מהילדים שהם מאובחנים ומאובחנים דרך המערכת הציבורית. זה גם רמות, לא? זה רמות של... זה נכון, זה גם רמות, גם לא כל ילד עם ADHD הוא כמו אח שלו עם ADHD או כמו החבר שלו עם ADHD, אוקיי? אבל כן, אלה הנתונים שאנחנו יודעים. במבוגרים זה יורד ב-4-7%, זה לא אומר שההפרעה עוברת כשאנחנו מתבגרים, אוקיי? ממש לא, היא נשארת איתנו כל החיים, אבל במבוגרים פחות אנשים הולכים לעשות את האבחון. פה לא נכנסים כל הנתונים של מי שבעצם עושה אבחון פרטי, או מי שבכלל לא הולך לעשות אבחון כי הוא חושב שהוא יכול להסתדר. מה שכן, אוקיי, אתה נגיד, כמה זמן לוקח לך, אתה, שלא ראה את הגורילה, כמה זמן לוקח לך שאתה מעביר סרטון ברילס בפייסבוק, אם הוא לא מעניין אותך? שנייה, יפה, אוקיי. כל בעצם הקליפים שלנו נהיו קצרים יותר, אנחנו חווים את העולם דרך הטיקטוק, ואנחנו כמעט כולם עושים משהו תוך כדי מה שאנחנו עושים, אוקיי? יכול להעביר? גם שירים כבר לא ארוכים כמו. נכון, בדיוק, שירים. אני כבר לפני 8 דקות, 10 דקות. אין דבר כזה, כן. תנסו להקשיב לזה, אמריקאים, אני רוצה 7 דקות שיר, כאילו אנשים לא מחזיקים, אנחנו מתחילים להתגרד בגוף. זה לא מעניין. זה מאוד מעניין. גם סדרות אגב כבר מצולמות את זה, וגם יותר קצרות. נכון. אז לא לכולם יש ADHD, יש כן הרבה מאוד אנשים שיש להם פגיעה נרכשת בקשב, הפרעה בקשב, על כולנו כרגע במדינת ישראל ובאיזושהי הפרעה בקשב בגלל המלחמה למשל, אוקיי? זה משהו שתופס לנו מקום, שאנחנו מרגישים שאנחנו מוסכים, שאנחנו עושים דברים פחות טוב, שאנחנו לא זוכרים, זה לא אומר שיש לנו הפרעת קשב, שזאת פגיעה מולדת, שוב אני אגיד, המבנה המוחי שלהם עובד אחרת, אוקיי? אז זה מאוד מאוד חשוב להבין, כי מי שיש לו את ההפרעת קשב, הוא צריך התאמה של הסביבה שהיא אחרת, הוא צריך הבנה שהיא אחרת, מאשר מישהו שזה יכול להיות שזה זמני בגלל מצב רגשי, או בגלל איזושהי תחלואה אחרת. אתה יכול להעביר. אוקיי? אנחנו לא ניכנס למה התסמינים ואיך אנחנו מאבחנים וזה, כי אין לנו זמן, וזה גם לא המטרה של ההרצאה היום. כן חשוב לי אבל שתדעו ותגידו אם אנשים אומרים, יש לי הפרעת קשב וזה לא באמת משהו שהוא מאובחן. זה כן צריך להופיע, יש כאלה שיגידו עוד לפני גיל 12 תסמינים, אוקיי? ויש כאלה שיגידו לפני גיל 7, וזה צריך להשפיע על כמה אופניות של תפקוד. זה לא יכול להיות רק כי אני בשיחה עם אשתי ואני לא מקשיב לה כי אני גבר טיפוסי, אוקיי? סיפור אמיתי. אבל אנחנו גורשים, כן. רק לצורך העניין. אבל, או שזה לא יכול להיות גם רק בגלל שאני לא מקשיב בבית ספר, זה צריך להיות גם בכדורסל, גם בבית ספר, וגם שאני
במערכת יחסים חברים שלי למשל, וצריך לוודא טוב טוב שאין שום דבר אחר. אין הפרעה של חרדה, אין דברים נפשיים אחרים, כי הרבה פעמים מישהו שנמצא בחרדה או בדיכאון יכול לראות אותו דבר כמו מישהו שיש לו הפרעת קשב וריכוז. כן, אז בפעמים זה גם מתחבר אחד עם השני. נכון, אנחנו נגיע גם לזה. אוקיי, שקט הבא. אני אומרת לכם, אני שילמתי פה ממיטב כספי. אוקיי? וזה מביא אותי באמת לשקף הבא. אוקיי? למה היה לי כל כך חשוב לבוא ולדבר איתכם היום? כי יש לכם הזדמנות לעזור לילדים האלה בצורה שאתם אפילו לא מבינים עד כמה. אוקיי? מדברים היום על זה שבכלא רמלה, 50% מהאסירים שם מאובחנים עם קשב וריכוז, רק אלה שמאובחנים. יש שם פרויקט מאוד גדול של ריפוי בעיסוק שנכנסים לכלא לעשות איתם איזושהי עבודה. הילדים האלה מאוד בקלות הולכים לאיבוד. הם חווים תחלואות נלוות כמו של דיכאון וחרדה. תחשבו על זה שילד שחווה מלא תפות, מה שנקרא, וכישלונות, והוא פוחד מהרבה דברים, וקשה לו הרבה דברים, ברור שהוא ייכנס לאיזשהו דיכאון, שהוא יהיה בחרדה מכל מיני מצבים. מה גם שיש לכם הרבה ילדים שיש להם ליקוי בוויסות חושי. הם לא סתם פוחדים להיות בהגנה, באמת באמת שהם חווים כאב בצורה אחרת. זה לא שהם לא רוצים לשמור, הם פוחדים לקבל מכות, אוקיי? או שיש להם בעיות בוויסות רגשי. הם מתעצבנים מאוד בקלות, או שהם נעלבים מאוד בקלות, אז הם יוצאים באמצע האימון וטורקים את הדלת, או שהם בוכים, ואתם כאילו, מה אתם רוצים? זה בן 13, תתאפס, אוקיי? ובאמת, באמת שבגלל איך שהמנגנונים המוחיים שלהם עובדים, יש להם נטייה יותר להתמכרויות. אז ילד שיפסיק להגיע לאימונים ויתחיל להסתובב ברחובות, זה ילד שהוא נמצא בסיכון. ולכם יש הזדמנות לעזור להם להתמיד במשהו. הם מגיעים אליכם בגלל שבספורט הם יכולים להיות כוכבים. ובספורט הם יכולים להניע את הגוף שלהם, והם יכולים להביא את אותם חוזקות, כמו שאמר עמנואל, מי שרואה גם את הגורילה וגם את הווילון, וגם מצליח לספור לפחות חלק מהכדורים, הוא יכול להיות נכס על קבוצה. אתה יכול להבין. אם יש אגב שאלות תוך כדי, וזה לא אמרתי, אבל מישהו חופשי לי... לא, רק רציתי להגיד שזה גם הרבה פעמים גם תורשתי. זאת אומרת, ילד נגיד... זה כמעט תמיד תורשתי. כן, הנה, דוגמה מאתמול, תלמיד שלי בחינוך גופני, בכיתת מב"ר, שהוא במשפחתון. סתם שאלתי, הוא פעם אחת בא אליי ושיתף אותי שהוא סובל מחרדות ודיכאון. עכשיו אתמול הוא בא אליי ושיתף אותי גם שהוא משהו במשפחתון, שאלתי אותו מה קורה עם אבא, ואז הוא בא אליי בהפסקה, חיפש אותי, בא אליי במיוחד העולם ספורט כדי לשתף אותי שאבא שלו התאבד. שהוא היה בגיל צעיר, כתוצאה מדיכאון, ומפה אחד ועוד אחד שגם הילד סובל מדיכאון, והוא מודע לזה. זה תורשתי והכל וזה, והוא מטופל במשפחתו והכל, כי הרבה פעמים זה גם חלק מתורשה. נכון, ואז הרבה פעמים, אבל כשאתה תראה שלום, באת בדיוק בדיוק. אז הרבה פעמים באמת כשנשב בזמן האבחון עם הילד ועם ההורים, אז תראה שאחד מהם, אנשי מקצוע יכולים לזהות את זה די במיידי, אין ספק שהוא גם, ואו שהוא לא מודע לזה, או שהוא מודע לזה וזה עוזר, זה טוב, כי הוא יכול לעזור גם לילד. או שהוא יגיד, מה, כשאני הייתי קטן, לא היה את כל הדברים האלה, בטיפולים האלה, ואתה לא משקיע את הילד. שיתאפס על עצמו. זה היה חיקוי שלי. מה שיפה היום זה רמת המודעות שהמודעות זה... רק רציתי לציין שמה שיפה היום אצל בני הנוער זה המודעות, שהמודעות נורא עלתה. נכון. בניגוד לתקופה שלנו, שאנחנו היינו ילדים שבכלל לא מודעים. נכון, אני תכף גם מדבר על זה. אתה רוצה כיסא של כבוד? לא, רק לא של כבוד. שיר תקשיבי, מפריע. נראה שהם מפריעים בשיעורים. אז אני אגיד עוד מילה על ההשפעות בעצם התפקודיות, שאמרנו שזה משפיע על כל תחומי התפקוד שלהם, בגלל בעיקר שמתבגרים, קודם כל שתדעו ככה, נקודות המתבגרים, לא יודעת אם אתם יודעים, המוח שלהם מתכווץ. אשכרה מתכווץ בגילאים האלה, אחר כך חלק יחזור, אם אתם גברים אולי קצת פחות מחלק יחזור, אבל יחזור. אבל חלק מתכווץ. זה גם שכן עובר. אני יוצאת מפה עם מזונות, ובגלל זה באופן כללי יש כבר קשיים, ואם אתה מלביש על זה גם את ה-ADHD, אוקיי? תפקודים ניהוליים, למי שלא יודע, זה כל התפקודים הגבוהים יותר. מה שעוזר לנו ליזום, להניע, לפתור בעיות, אוקיי? אז זה לא אומר שמי שיש לו ADHD בכל הדברים האלה יהיו את הלקויות, אבל בהחלט יש יותר סיכוי שמשהו יהיה שם יותר מאתגר, וזה משפיע על מערכות היחסים שלנו, על לימודים, על פעילויות חברתיות, כן? גם בתוך הקבוצה, בתוך הדינמיקה. הם לא תמיד יצליחו להחזיק סיטואציות חברתיות, כי אם אני עומדת מול מישהו ואני מדברת איתו,
ואני לא מקשיבה למה שהוא אומר, אלא אני רק מחכה לרגע שהוא יפסיק לדבר כדי שאני אוכל כבר לענות לו, הוא לא כל כך בטוח ירצה להיות חבר שלי. אם אני מתפרצת כל הזמן ומפריעה לו, אם הוויסות הרגשי שלי לא מאוזן, אוקיי? ואני מרגישה שדיברתי הרבה על מה הם לא יכולים לתת, אוקיי? אז אנחנו תכף נדבר גם על מה הם מאוד תורמים, כי העולם עובד ואומרים בסדר, אז חבר'ה האלה קשה להם, אז שלא יבואו להתאמן אצלנו. אז הם ינשארו באופן טבעי בשנים שבהם הם צריכים לעבור מיון. אז לא, זו לא המטרה של ההרצאה לדכא לכם את החיים, ותכף אנחנו נראה גם מה, זה הסרטון השני. אבל אנחנו נקדיש עוד מילה רגע לקשיים שלהם. An ADHD basketball player. All right, team, here's the play. You're going to throw the ball in. He's going to set a screen. You're going to backdoor cut. I wonder how many dogs you can fit in here. It's a big gym. I'd say at least 10. Are you paying attention? Yeah, coach. All right, go on and run the play. Oh boy, I'm not gonna lie, I have no idea what I'm doing. I better just shoot it. That's not the play. You're lucky you made that. Just get back on defense. I'm going to lock this guy up on defense. Is that a piece of pizza on the ceiling? How did that get up there? Who threw that? Wait, my man. אוקיי, אז באמת, אגב, לא כולם, יש כאלה שיש להם היפר פוקוס דווקא בזמן משחק, והם כן יכולים להתייחס להכל, ואז הראיית משחק שלהם היא ממש טובה. ויש כאלה שבאמת חווים ניתוקים, ואז נשמע את המאמן צועק להם, תתעורר, הוא לא ישן, הוא פשוט איבד קשב. אוקיי? אז תעביר הלאה. אז אגב, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל מייקל ג'ורדן יש ADHD. ואני כן רוצה להתייחס רגע במילה ליתרונות שיש ב-ADHD ומה הם יכולים להביא למשחק שלכם. אז לאלה שמצליחים לגייס היפר פוקוס ולראות כל מה שקורה, יש להם ראיית משחק מדהימה והם מצליחים להביא אותה למגרש, אוקיי? יש להם, הם היפרים, אז יש להם המון אנרגיה והם יכולים לרוץ את כל המשחק, את משך כל המשחק, יש מחקר, ואני מבטיחה שזה הדבר האחרון שאני אראה לכם שיציף אתכם באנגלית. מחקר אחרון מ-2023 שמדבר באמת על כל היכולות שיש לחבר'ה של ADHD. הם יצירתיים, הם סקרנים, דווקא האימפולסיבית שלהם לפעמים מביאה לזה שהם ספונטניים, שלפעמים דווקא בקטע חברתי אנשים נמשכים אליהם והם יכולים להביא לקבוצה גם דברים טובים בקטע של מורל, ואני לא אכנס להכל, אבל יש הרבה מאוד יתרונות. איך תדעו? פשוט צריך לשאול, אוקיי? לאלה שממש יש להם זמן ורואים, יש לכם כל פעם 16-17 ילדים בקבוצה, ברור שאתם לא יכולים לתפור חליפה לכל אחד מהם, אבל בשיחות האישיות איתם אתם בהחלט יכולים לשאול אותם. מה פתאום? לא אם יש להם בעיית קשב וריכוז, זה לא. זה האמת שאפשר לעודד את ההורים לפנות אליכם, במידה וכן, שזה חשוב לכם לדעת. בעיניי זה מאוד מאוד חשוב שתדעו. אוקיי? אבל כן בשיחה איתם, אתם יכולים לשאול מה עוזר להם ומה הם טובים לדעתם. אוקיי, אני עשיתי את השיחה הזאת עם תום השבוע, לקראת הזה, עם תום ועם חבר שלו שגם איתו בקבוצה וגם יש לו ADHD, ושאלתי, ומה זה מפריע לכם בזמן המשחק? אז הם שניהם ידעו להגיד שהם לפעמים מוסכים, שאם המאמן מסביר משהו מאוד ארוך הם לא עוקבים, אוקיי? ואז שאלתי, במה זה עוזר לכם? ותום מיד ידע להגיד לי, כי יש לו אימא חופרת מריפוי בעיסוק שעושה איתו עבודה, אבל גם כי הוא באמת מודע ליכולות שלו, לא רק בגללנו ובגלל העבודה שאנחנו עושים איתו כהורים, אלא בגלל שהוא באמת יודע במה הוא טוב. והוא אמר, יש לי ראיית משחק מאוד טובה, יש לי הרבה אנרגיה, אוקיי? זה אגב שני הדברים שמייקל ג'ורדן אמר בראיון שזה, לא שאני אומרת, כן, אבל יש לך בעיה. והחבר שלו למשל לא ידע, הוא אמר, זה לא עוזר לי בכלום. עכשיו, ילד שזאת החוויה שלו, שאני כאילו לא טוב בכלום, ואני לא... זאת חוויה מאוד מאוד קשה. וזה לא נכון אגב. לילד הזה יש הרבה יכולות, כן. אני רוצה לחדד את מה שאת אמרת עכשיו, כי אני מדבר על זה אחר כך, כשמדבר על ביטחון עצמי. והנושא הזה של לשאול את הילד, מה הן החוזקות שלך? בשביל צריך לחשוב רגע. שהרבה מהם לא יגידו ישר, אני יודע. אני אתן לכם גם כאילו. מעולה. אז מעולה. זה דבר א' מאוד מאוד חשוב. מה הן החוזקות שלך? וב'
מהי הפרשנות שלו לדברים שהוא חווה, או לאירועים שקרו במשחק לצורך העניין. כי בסוף, הרבה יותר משנה איך הוא מפרש את מה שקרה, מאשר מה שקרה. זה יותר חשוב איך אני מפרש את זה שניצחתי או הפסדתי את המשחק, מאשר הניצחון או ההפסד עצמו, כי הפרשנות שלי או מחזקת את הביטחון, או שהיא מפוררת לי אותו. בדיוק. ועכשיו, באמת, אתם מאמנים, אז אני לא צריכה להסביר לכם כמה כל כך הרבה מהדברים האלה זה במנטלי, ולא ביכולות הפיזיות שלהם. אתה יכול להעביר? אוקיי, אחד. אז בעצם, אם יש להם איפשהו חלק מהיכולות האלה, לפעמים יש להם יכולות אפילו מדהימות, אבל יש להם קושי בלהניע, אז איך אנחנו בכל זאת מגייסים אותם לתוך הדבר הזה? כי מה שהרבה נופלים בו זה העניין הזה שחושבים שזה נופל על מוטיבציה. לילדים האלה אין להם מוטיבציה, הם מאוד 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 רוצים. יש דברים שהם לא יכולים, יש דברים שהם לא מצליחים והם צריכים את העזרה. אבל הבעיה שלהם זה לא בעיה במוטיבציה. אוקיי? הבעיה שלהם היא ממש בעיה נוירולוגית, שאנחנו לא נתחיל להיכנס איתכם ליותר מדי פרטים, אבל כן, המוח שלהם מייצר דופמין, שדופמין זה נוירוטרנסמיטר, שעוזר לנו בכל מה שקשור להנאה. אוקיי? למשל, כשיש חוסר בזה, יש פרקינסון. אוקיי? אנחנו לא יכולים להניע תנועה. כשיש עודף בזה, יש סכיזופרניה. ואצלהם זה לא עניין שאין את זה, יש את זה, זה מיוצר קצת אחרת, וקשה להחזיק את זה לאורך זמן במרווח הסינפטי במוח. ואז, אם משהו לא מאוד מאוד מעניין אותי, והוא לא מאוד מגייס אותי, אני לא אעשה אותו. ואתם יודעים שתרגילים שאתם נותנים, אני לא צריכה לספר לכם, הם תרגילים, כי אני עשיתי אותם יחד עם תום. סליחה שאני אומרת, משעממים, אבל אין מה לעשות, כי זה מה שצריך לעשות. כשאתה רוצה לחזק את יד שמאל שלך, אתה צריך לזרוק את הכדור 70 פעם, אוקיי? אבל כן צריך למצוא דרך לגייס אותם תוך כדי. עכשיו זה הסרטון השני. נכון. אוקיי, ואז בעצם הם יוצרים רושם של ילדים עצלנים, כי הם לא עושים. היא עצלנית, כשהיא רוצה, היא עושה מעולה. כשזה מעניין אותו, הוא משקיע בזה שעות, אבל מה שלא מעניין אותו, הוא לא יושב בכאן. ומה לעשות, לפעמים צריך לעשות כי צריך, לא כי מעניין. אז למה מתבגרים בפרק קשב מתקשים להניע, במיוחד במשימות משעממות? זה נראה לנו מבחוץ התנהגותי, הוא פשוט לא רוצה, אבל יש לזה סיבה. הפרעת קשב היא שקופה, ולמוח עם הפרעת קשב יש באמת כימיה אחרת. יש חוסר ויסות של מוליכים צבעים במוח, למשל דופמין, והחוסר הזה גורם לכמה דברים. אחד, אין מספיק דופמין, אז המוח מתקשה לשלוח הוראה לפעול, והאדם מתקשה להניע, להתחיל, במיוחד דברים משעממים או ארוכים, או דברים שהתגמול אליהם הוא רחוק. למשל, עכשיו, אם אני אלמד למבחן, מחר במבחן יהיה לי קל. מחר זה בעוד 200 שנה. אם עכשיו אני אלחץ פה ויתחיל עוד פרק, זה יהיה הרבה יותר כיף וזה יקרה עכשיו. 2, הנאה וגיוס מאמץ הם תפקודים מעוליים, הם ממוקמים בקורטקס הפרפרונטלי. זה אזור קדמי במוח והוא מפותח גם לא רק סביב גיל 25, במוח ללא הפרעת קשב. 3, בנוסף, במוח עם הפרעת קשב, התפקודים הניהוליים עובדים הרבה פחות טוב מכל מיני סיבות. אז למה כשמשהו כן מעניין היא מצליחה לגייס מאמץ? כי כשדברים מעניינים אותנו מופרש דופמין, ואז אין קושי להניע. אם המתבגרת שלך הייתה ילדה בראייה והייתה צריכה משקפיים, לא היית אומרת לה, נו, מה הבעיה? פשוט תראי וזהו, נכון? אז כשאתם אומרים לילדים האלה, או חושבים עליהם אפילו, גם אם אתם לא אומרים את זה, שהם עצלנים, זה כמו לקחת לילד שלא רואה משקפיים. עצלנים הם לא, אוקיי? מאמץ הם נותנים. זה שבמבחן התוצאה לא תמיד רואים אותו, אוקיי? זה כבר עניין אחר. אבל זה עניין של איך אנחנו מקמטים ולפי מה אנחנו מודדים את המאמץ. אנחנו מודדים את זה בזה שלמרות כל הקשיים האלה, הוא מגיע ומתייצב 5 אימונים בשבוע, מגיע למשחק וגם אם לא נותנים לו זמן משחק, בזה אנחנו מודדים את המאמץ שלו, או שאנחנו מודדים רק בזה שהנה הוא כוכב על המגרש. אוקיי? תעביר. אז עכשיו נצטרך מתנדב. פורטל, במקרה. אוקיי. אז אנחנו נדבר על איך בעצם מניעים אותם. קודם כל אני רוצה שתגן, אתה יכול לזה. אוקיי? כשאתם מבקשים מהם לעשות איזשהו תרגיל, אוקיי? יש את הביצוע. נגיד באמת, תנו לי דוגמה לתרגיל שאתם נותנים להם, שאתם רואים שהם לא באמת עובדים בזה. נגיד אחרי צהריים. תגיד באימון או בבית? לא, בבית. לא באימון זה לא חוכמה. אתם שם והם מגויסים ואין להם ברירה. אבל זה בבית. זה עושה דלגיות לצורך העניין. תעשה כמה דלגיות, 800 דלגיות, תעשה לאמא על הראש, וזה תודה לך על התרגיל הזה. בחוץ. הגעת בדיוק בזמן בסוף ההרצאה, בוא תשב, כך צריך. אוקיי, דלגיות. כמה?
יש שם סט שהוא בערך 200 ניטורים. אוקיי, צריך לעשות 200 ניטורים במשך כמה זמן? זה לוקח להם 10 דקות. לוקח להם 10 דקות, מה הבעיה לעשות 200 דלגיות 10 דקות? מה הבעיה לעשות? אוקיי, יש את הרצון לבצע. אוקיי, אז רוב הילדים בקבוצה שלכם, יש להם גשר, הם צריכים לחצות, להגיע למטלה שלהם של הדלגיות, הוא מתחיל מפה, ואז הוא אומר, טוב, הבטחתי למאמן, אז הוא מצליח להתקדם על הגשר, תתקדם. כן, אתה יכול להתקדם, אוקיי. אני אקבל יותר זמן במשחק, אז אני אתקדם. אוקיי, אם אני אהיה שחקן יותר טוב ויהיו לי יותר חברים בקבוצה, אז יכול להיות שחלק אכפת יותר, חלק פחות, אבל יש לי OCD. אוקיי? ואחד חשוב זה שההורים יהיו גאים בי, אז אני מתקדם. ולמרות שמה שבא לי עכשיו לשחק בפורטנייט והכל, הצלחתי להגיע ועשיתי 10 דקות של 200 דלגיות למרות הכל. אוקיי? עכשיו תחזור אחורה. עכשיו אתה ילד עם ADHD. ילדים עם ADHD, בגשר שלהם, אוקיי? חסרים פלטים. זה לא שהם לא רוצים, הם רוצים. אבל היום אחרי צהריים זה כל כך רחוק. אם אני אפעיל עכשיו את הפלייסטיישן זה יהיה מיידי. זה ייתן לי מלא דופמין, ואני אענה מזה הרבה יותר. אוקיי? אז אני אנסה לחצות את הגשר, כי אני נורא רוצה שההורים יהיו גאים בי ואני הבטחתי למאמן. למה אתה לא עובר? תעבור. עומד המאמן ואומר לו, תעבור. למה אתה לא עובר? תעבור. אני גם חושב איך לעבור, אבל אין לי זמן. אוקיי? ואז הוא כבר בתהום, כי בו הוא דרך. לא עברת כפעם. זה הפלט שלך. אז זה כאן אתה אנסה עם הג'ינס, אוקיי? אין פה פספיז. אבל כמה מאמץ היה. אוקיי, כמה מאמץ הוא היה צריך, הרבה יותר מיד אחריהם, יש כאלה שגם לא יפלו, ויש כאלה שיתעקו פה ברצון, אני נורא רוצה, ואז בא המאמן, לא תעמד, אני רוצה לדפוק לך, אני מנהלת מזה. אוקיי, והמאמן אומר, תעשה. למה? המאמן נשכב, עושה לו גשר. זה מאמן טוב שנשכב, עושה לו גשר, אבל לא חייב להישחרר, אפשר גם רק להחזיק לו את היד. אוקיי? ואז יבוא גם איזשהו אבא שלו, נגיד, מהיציאה, ומסתכל על זה ואומר, בוא'נה, המאמן נותן את כל כולו, אני משקיע את כל כולי, והילד לא רוצה, הוא פשוט לא רוצה, הוא לא רוצה להגיע, זה קל, 10 דקות של דלגיות, מה הסיפור? וממשיך לדחוף אותו עד שהוא נופל לתור. אוקיי? מה אנחנו כן יכולים לעשות? לדעתכם, אתה יכול לשבת. הוא מפחד, הוא יודע למה הוא מפחד. מה אנחנו כן יכולים לעשות בשביל בכל זאת שיהיה להם את לעזור לו לחצות את הגשר על ידי להחזיק לו את היד שלו טוב. אוקיי? אבל הרצון שלנו הוא שבסוף, אוקיי? הוא יוכל לעשות את הדברים באופן עצמאי. כשמגיע, אני אתן לכם דוגמה. לבנות לו גשר אחר, לקצר לו את הגשר. נכון. לי היה עסקה עם תום של 3 חודשים, אוקיי? הוא עושה את התרגילים שאימנו נתן לו ושעמוס נתן לו כל יום. עשינו תוכנית, פירקנו אותה, עשינו אותה לפי יום, אתה עומד בזה 3 חודשים, אתה מקבל את הטלוויזיה שרצית לחדר הבר מצווה. זה חתיכת פרס, זה מוטיבציה חיצונית. הוא היה אמור לקבל את זה גם ככה. אבל זה חתיכת פרס. מה היה על ידכם? הוא עמד בזה, לא עמד בזה? עמד בזה כמו נינג'ה, הוא עמד בזה. כל פעם שהוא היה צריך לבוא לעשות את התרגילים, לא משנה אם הוא שכח, לא שכח, בגלל בעיות הארגון וזה. 11 בלילה, עמד בזה, עשה את התרגילים. למה? כי מה קרה לו במוח? כל פעם שהיה לו משעמם ורוצה לעשות את התרגילים, מה קרה לו במוח? יש לו מטרה מסוימת. יש לו מטרה, אבל מי הקשיב על החלק של הדופמין? עמוס? לא, אין תקווה. מוטיבציה. מה קרה? הייתה לו מוטיבציה אומנם חיצונית, אבל מבחינת המוח שלו, הוא חשב על הטלוויזיה, זה עזר להעלות את רמות הדופמין, וזה עזר לו להניע את עצמו גם ב-11 בלילה לעשות תרגילים, אוקיי? וזה מה שצריך להבין. כשאתם קובעים את המטרות שלהם, הן צריכות להיות מדיעות. אתם לא צריכים להבטיח להם מוטיבציה, וברור שברגע שהגיעה המוטיבציה, מה קרה לתרגילים? המוטיבציה החיצונית. הגיעה הטלוויזיה. עושה עכשיו תרגילים? לא, כי זה משהו חיצוני. אז להחזיק את היד הוא מאוד חשוב. הוא חשוב בלתת לו את ההזדמנות להצליח, כדי שיוכל אחר כך גם לעבור לבד. אוקיי? לא רק, אבל כן, בהחלט הם צריכים שתחזיקו את היד, וזה כל הזמן לנוע, אתה יכול להעביר לך, לנוע בין להתאים את הסביבה אליהם ובין להתאים אותם לסביבה. אין מה לעשות, אי אפשר יהיה כל הזמן להתאים להם דברים, וגם הרבה פעמים שאנחנו מתאימים למישהו שיש לו איזה שהם צרכים מיוחדים, זה בא על חשבון אחרים שאין להם. ויש לכם 16 ילדים בקבוצה.
אבל מה שכן חשוב שתחזיקו בראש, כבר מהאימון הבא שלכם, זה את ההבדל בין לא יכול, לא מצליח ולא רוצה. אוקיי? אם עכשיו זאת הייתה קבוצת הכדורסל שלכם, קבוצה מאוד מעניינת, שבנויה מחיות, אוקיי? והם עכשיו עושים, מי אמר שעושים היום איש הברזל? מה זה מאמנים אחרים? איירון מן, אוקיי, אני לא סגורה על מה השלבים, אבל נניח שהשלב הראשון באיירון מן של הקבוצה הזאת היה לטפס על עץ. אומרים, יאללה, צאו לדרך. אוקיי? אז אם הקוף לא מטפס על העץ, זה כי הוא לא רוצה, נכון? הוא יכול. הוא ודאי יצליח, אבל הוא לא רוצה. אם הכלב לא מטפס על העץ, זה כי הוא לא יכול, לא רוצה, לא מצליח? לא יכול. אם יש לך ג'ק ראסל, אז בגלל שהוא לא מצליח. אבל רוצה, הוא רוצה, אתה מבין כי הוא לא מצליח. כי אם נשים לו עכשיו איזושהי עצם שהוא מאוד רוצה, או חתול שזה, ואפילו אולי נשים לו איזו מדרגה קטנה, הוא יצליח, אוקיי? והדג, הוא פשוט לא יכול, אוקיי? לא משנה מה תעשו, הוא לא יכול. אז למה לסחוב את הדג על הגז? כי המקצה הבא יהיה שחייה. ושם הדג יביא לנו את המקום הראשון, אוקיי? אז תחדדו גם לילדים האלה, כשהם אומרים להם, אני לא יכול, אני לא יכול, הוא באמת לא יכול, יש ילדים שבאמת לא יכולים, אוקיי? הוא לא יכול עכשיו להחזיק 20 דקות של הסבר, לא יכול, תרצו, תתנו לו מה שאתם רוצים, תפתיחו לו טלוויזיה, לא יכול, כנראה לא יקלוט את זה, אוקיי? אבל יש דברים שהוא פשוט לא מצליח, כי הוא צריך את העזרה הזאת, הוא צריך את העצם הזאת. אוקיי, אז הנה דוגמה, בוא נדבר תכלס קצת, הנה דוגמה לכלי שאתם יכולים להשתמש בו אם אתם רוצים, שהוא מאוד ויזואלי. עכשיו, יש מילה להגיד על השיחות שאתם עושים איתם. זה מעולה שאתם יושבים איתם אחרי משחק ואתם אומרים להם, נכון, רובכם עושים את זה, מה כל אחד יגיד, מה הוא עשה טוב, מה הוא עשה לא טוב, עושים איזשהו עיבוד מאוד מאוד חשוב. אתם עושים את זה באיזה פורום? של כל הקבוצה. ילד שיש לו קשיים, יכול להיות שיהיה לו כבר את המספיק ביטחון עצמי שאתם מדברו על זה, להגיד באמת מה כן. רוב הסיכויים שהוא לא לגמרי יגיד את כל מה שיש לו להגיד. ולכן לדעתי ולהמלצתי, אם יש לכם את היכולת, לפחות חלק מהשנה, לעשות איתם שיחות אישיות, ובשיחות האישיות להשתמש בכלים כאלה כבר מההתחלה, ואז אפשר להשתמש בכלי הזה גם באמצע כדי לראות איפה אתה מהמטרה שקבעת, אבל שהמטרה תהיה מאוד ברורה, ושהיא תהיה מדידה, ושהם יבואו ויגידו במה אני טוב, במה אני לא טוב, מה עוזר לי להצליח במשהו מסוים, אוקיי? מה לא, מה מפריע לי. אז זו דוגמה אחת לכלי, אני אומרת אם משתכם, וכלי שני, זה אולי יהיה קצת גדול, אבל כן הבאתי לכם כדי שאתם, אני יכולה גם לשלוח לך בארצות. זה שני דפים. אני אשמח. ביניכם, אתה יכול להעביר לבא. זה איזשהו שאלון, אוקיי? שפה הוא מדבר על רצייה, אנחנו משתמשים בזה בריפוי בעיסוק, גם עם מבוגרים, לא רק עם מתבגרים, אבל אתם יכולים לשנות את השאלות ולהתאים אותו לילדים כמו שאתם חושבים שהוא יכול לעבוד, אבל כן יש משהו בזה שהוא יושב והוא כותב את הדברים, שעוזר להם למקד, וגם לכם לגלות. יכול להיות שיש דברים שהם טובים בהם, ואתם אפילו לא יודעים, כי בתוך כל הקושי החברתי הזה שהם חווים בקבוצה, הם לא מצליחים להביא את זה לידי ביטוי. אוקיי? יש לילדים האלה המון על הכתפיים, ובאים עם המתנים האלה, והילדים עם ADHD באים עם כל אחד מהילדים בקבוצה בא עם 10 קילו של דברים שהוא סחב איתו מבית ספר או מהבית או מהסיפורים האישיים, אז הילדים האלה באים עם 50 קילו. ובגלל זה המאמץ שלהם, גם אם הוא לא מה שאתם מצפים לראות, הוא מאמץ מאוד גדול. אז הנה דוגמה לכמה חבר'ה שיש להם ADHD, שהגיעו ככה למקום יפה וטוב בחיים שלהם. אוקיי? לא יודעת אם ידעתם או לא ידעתם, ויש כמובן רשימה ארוכה. ואני אחזור רגע להחזיק את היד, אוקיי? כי נכון שהאנשים האלה הצליחו גם הרבה בגלל היכולות שלהם והדברים שהגיעו מהם, אבל הרבה מאוד מהם, שתשמעו רעיונות שלהם או תקראו ספרים שלהם ותראו שהם יגידו מה עזר להם, זה המבוגרים שעמדו מאחוריהם. אף אחד לא עמד וקרא להם עצלנים, אף אחד לא ישב וירד עליהם, זה הורים שתמכו בהם, שהעצימו אותם, זה מאמנים שליוו אותם, אוקיי, בדרך, וכל מיני, יש לנו כל מיני אנשים שהם מצלמים, אבל זה משהו ששווה להחזיק את הראש. אז מה בכל זאת אני רוצה שתיקחו, קודם כל בהרצאות שתדעו, שאומרים שמה שזוכרים בסופו של דבר זה 7%. אתם גברים, אתם לכם 5%. אני יוצאת פה כאילו שונאת גברים וזה, שתדעו, אנחנו ביחסים טובים. נכון, עמנואל? אבל באמת, לא קל לזכור את זה, במיוחד כשיש הרבה... הוא מעיד. אז מה כן אני רוצה בכל זאת שתיקחו, תעבירי גם.
זה קודם כל, כשאתם עומדים, וזה משהו שיכול לעזור אגב לכל הילדים בקבוצה שלכם, לא רק לחבר'ה עם ה-ADHD. תהיו ממוקדים, הוראות קצרות ולא מורכבות. ברגע שאתם עומדים ונותנים להם הרצאה ארוכה או הסבר שהוא מורכב מדי, הם כבר לא זוכרים את השלבים. אני יכולה להגיד לכם שהם מפצים מאוד יפה. אוקיי? תום למשל, הוא היה באיזשהו מחנה בקפריסין, וכשבאנו לאימון ניסיון, אז הוא עמד ראשון בתור, ככה עמדו כל הילדים, וקושיקרו בעצמו עומד ומסביר, וזה לא צריך יותר מוטיבציה מאשר קושיקרו שעומד ומסביר שנה איזשהו תרגיל, ואני רואה את תום כבר ככה, והוא עומד וזה, ומסביר, הרגע שלכם, בואו, אתם עומדים... זה קושיקרו, קושיקרו ניסה להבין בעצמו מה הוא. כן, ככה זה היה נשמע, כאילו אני לא קלטתי מה היה תרגיל, ואז אני רואה איתו, מדבר עם זה שלידו, מחליט איתו, מה הוא עשה? פיצוי, הוא נתן לראשון לעשות את התרגיל, ראה מה הוא עושה, ואז עשה אחריו. אז חלק הוא הבין וחלק לא, אוקיי? הפתרון בעיות שלהם, היצירתיות שלהם, אמרנו. יש פה משהו גם טוב וחיובי. אוקיי? תיתנו להם חיזוקים חיוביים, לא רק באיזה כיף ואיזה סבבה, אני יודעת שאתם לא בקטע של טף לב ולא בקטע של פוצי מוצי, אוקיי? בסדר, מקבלת, פחות מתחברת, האמת אני אומרת, אבל אני מבינה למה. בסדר, החיים קשים והם צריכים ללמוד את זה. אבל לפחות כשאתם אומרים להם, כשאתם נותנים את החיזוקים השליליים, אם אתם כבר נותנים איזשהו חיזוק חיובי, תגידו להם מה כן לעשות, לא רק מה לא לעשות. תנו להם את הדוגמה של מה אתם רוצים שהם יעשו, אל תשתמשו במילים עצלן, אתה לא רוצה. תנסו לחשוב על עצמכם בסיטואציות שבהן אתם נותנים את המקסימום שלכם. אתם הכי מתאמצים. אני קניתי פרחים לשבת, אני עשיתי קניות לזה, ואז היא באה ומאירה לי על הג'יפה בכיור. למה? אוקיי? כזה. כי זה מה שאתם עושות, בגדול, כמקצוע. כמקצוע. על זה אני מעבירה קורסים בנפרד. ואשתי אהבת חיי. קודם כל אני שמחה לשבוע. לגמרי. אבל זה נכון. אוקיי, אבל איך זה מרגיש? כיף. יפה. אתה מרגיש מוטיבציה חדשה כל יום שאתה מתעורר. בדיוק. אז גם ילד שמבטא. נשמע שאתה עובר הרבה. יש כנראה שם משהו שמעלה את הדופמין בכל יום. אני הייתי מציע לתת לך פרס כל פעם שאתה מנקה את הכלים. שאני אחראי על הכלים ועל הכביסה ועל הכיוון, אבל עזוב, לא ניכנס. בוא לא ניכנס לזה, אני מרגישה שאתה רוצה דווקא, אתה רוצה בכיף, אפשר לפתוח, יש פה פורום גדול. טוב, אז בעצם באמת כשמישהו מגייס כזה מאמץ, מוותר על דברים אחרים, לא הולך להם מסיבות כדי לבוא לאימונים, לא נפגש עם חברים, כי יש לי אימון, עושה מה שצריך, מה שהם מבקשים ממנו, ועדיין בסופו של דבר אומרים לו, למה אתה לא הולך להתאמן 6 בבוקר עם כולם אתה עצלן? אוקיי? זאת ההרגשה שלא רואים אותי. לתת מטלות שהן קצרות ויעדים שהם קצרי טווח ומדידים. מה אתם עושים? אתם אומרים להם, אם תעשה ככה וככה את התרגילים כל השבוע, אז שבוע הבא במשחק, זה עוד נזכה באליפות, שזה רחוק טילים, או כאילו בשבוע הבא במשחק, אני אתן לך יותר זמן משחק. שבוע הבא, זה מה זה רחוק? אוקיי? שמעתם בסרטון, היא אמרה, מחר זה רחוק. אבל כן, אתם יכולים לתת להם דברים שהם לאימון הבא. באימון הבא אני אתן לך להוביל כדור יותר זמן. באימון הבא תוביל אתה את התרגילים שעושים בהתחלת החימום. כן, לתת להם דברים שהם כבר יכולים להתמודד איתם. אפשר שאלה? כן. את מתארת איך אנחנו יכולים לעזור לילד. נכון. עכשיו, יש גם מקרים שנתקל בהם לא מעט, שהבעיה היא לא שאותו ילד ציפונת מתנתק, אלא שהוא מפריע. נכון, הדברים ההתנהגותיים שדיברנו. בדיוק, שהוא מפריע לאחרים, הוא מפריע כשהמאמן מדבר, הוא מפיל את הכדור, הוא מתעסק עם הקהל. נכון. ושם המקומות שזה קשה... נכון, כי אז אתם מייחסים את זה לעניין של משמעת. עכשיו, מה ההבדל בין מאמן שבא ומתחיל להיכנס איתו לעניינים האלה, כי זה משמעת ולא מקשיב לי וכל זה, למאמן שמבין שהוא לא יכול, משהו צריך לזוז עכשיו. אז כדי להקשיב לי, אז אין בעיה שהוא עכשיו מכדרר, הולך הלוך חזור, רץ, זז, זה לא מפריע לי. אוקיי? אני מצליח, זה מפריע לך. אתה יכול להתגבר על זה והוא לא. אין בעיה, אבל כשאנחנו מנסים לבנות משמעת של קבוצה, אי אפשר לקבל את זה. שעכשיו הוא יקדרר בזמן שהמאמן מדבר. אני לא יודעת. אני חושבת שאנחנו ב-2024 יש דברים שכבר אפשר לשנות. אני לא מסכים. אז אני אגיד לך שאם את רוצה להיות עניינית וקצרה ולהעביר מסר מאוד ברור ל-16 ילדים, אז אתה לא יכול לשנות. אי אפשר שיהיה חיבור, ואני לא יכול לדבר. אבל למה הוא מפריע? למה הוא מפריע? כן. קשה לו באותו רגע. אני מבין את זה. אז תשאל אותו, פעם הבאה, סוף האימון, מה יעזור למוח שלך? מה יעזור? והוא יגיד לך. הוא סביר שהוא יודע, ואם הוא לא יודע, אתם תלמדו ביחד. כנראה שהוא צריך איזושהי דקה בצד, או שזה יותר מדי ארוך לו.
אז אנחנו יכולים לחשוב על איזושהי פעולה שהוא עושה, שהיא ניטרלית, שהיא לא מפריעה לקבוצה. בדיוק. אז זאת עזרה לשם אנחנו מכוונים. נכון. אבל אי אפשר גם במקום, אוקיי, בואו נוציא. וזה מה שאמרנו קודם, המרקם העדין הזה בין להתאים אותו בסביבה לבין שהסביבה תמיד. יהיו סיטואציות שהוא יצטרך לגייס. לקח בחשבון שכשהוא מגייס את כל זה, אחר כך... אז את מדברת יותר על השיתוף ולשמוע ממנו מה יכול לעזור לו ולמצוא משהו שמקובל על השני. נכון. שאגב, עמנואל, אני ארים לך רגע. תתמודד. כן, שכשאני עשיתי את השיחה עם עמנואל ולשתף אותו על הפרעות קשב של זה, אז הוא שאל אותי ישר, מה יעזור לו? אני שאלתי אותו מה הוא יכול לעשות כדי זה, והוא שאל אותי מה יעזור לו. אוקיי? אז אין ספק שאי אפשר כל הזמן, זה בלתי אפשרי, אבל תחשוב על הילד שיהיו לו לפחות כמה חוויות, או שהוא מרגיש שרואים אותו, כי המאמן שאל אותי מה יעזור לו. הוא עוד יותר מגובש. זה חד משמעית. אוקיי, אני ראיינתי מישהי לעבודה והיא התחילה, ואז כשבאנו לשעה ההסבר של החטיפה, זה שעה, כן, זה לא עובד. הדבר הראשון שהיא אמרה לי זה, יש לי הפרעות קשב וריכוז. אמרתי לה, מעולה, אז תגידי לי מה עוזר לך, שאני אדע איך להעביר לך את החומר. וכבר התחלנו את החפיפה ממקום אחר. תאר לך שהיא לא הייתה אומרת לי, זה שעה אני אדבר, ואיפה היא, ואיפה אני, ואיפה מה שהיא למדה עכשיו. חודש אצל דמיין, גם כן, אין יותר הפרעות. חודש, בחופשה? נשמח לפגוש את האישיות. רגע, עכשיו את הסרטון האחרון, ואז נשק. דמיין יש לה הפרעת קשב, אפילו שלא מקשיבים. I know it doesn't always seem like it, but I really do want to listen and learn. Just my brain is kind of different. So this is what I'd like you to know about me. I have to move, or I really can't pay attention. Even though I'm not looking at you, I can still listen to what you're saying. If you tell me, sit up straight, now I have to use all of my brain to do just that. It makes me feel sad when you tell me to try harder, even though I've already tried as hard as I can. I actually listen better when I'm rocking in my chair. When you give me a bunch of directions, I start to think I will never remember all of this. Sometimes my mom and dad claim that they're more So here's how you can maybe help. Let me get up and move while I'm moving. Let me look wherever I want when you talk to me. No matter what, please don't take away my recess. Give me a hug, I can do it all by myself. Make direction very short. Just ask me, what does your brain need right now? And one more thing. My brain might be different than yours, but it's still amazing. Sincerely, your student. Your student. Your student. Your student. אבל אלה אינטליגנטים, יודעים אנגלית. תראה, זה לא אתם מדברים, אתה יודע כמה קשב הייתי צריכה לגייס בשביל לראות את זה 8 פעם כשעשיתי חזרות, זה לא זה. אגב, תסתכלי בכדורגל, בדיוק שלחתי לה את הסרטון של שלומי ארביטן. ספסית, זה גם טוב. נהנו מי? פעם ראשונה שפרט? פעם ראשונה שראיתי את זה, כי בן אח של תום הוא בכדורגל, וניסיתי לשכנע אותו לדבוק בשיעורי האנגלית, אז הראינו לו את זה, במסיבת עיתונאים שלך, כשאתה תהיה זה, אתה לא רוצה להיות פס-פסית. או שכן, זה עשה אותו מאוד מפוס. אבל זה נבן קם. עמוס, תחזיר למצגת לשקף האחרון, תודה. אז זה באמת המסר הכי חשוב שהייתי רוצה שתצאו איתו מפה, זה שאנשים באמת נשכחו מה שאמרתם, גם מה שאני אמרתי לכם פה כנראה שחלק מזה תשכחו במה שעשיתם, אבל אנשים לעולם לא ישכחו. יש לכם? באתי מהקופה, אמנים. סליחה, אתה הורס לי פה את הרגע. סליחה, כולם שאלו לי. הכל בסדר. יש לכם פה באמת הזדמנות אמיתית להציל חלק מהילדים האלה, לתת להם חוויות של הצלחה, להיות המקום הבטוח שלהם, ולהיות משהו שמשנה עבורם חיים. עמוס בעוונותיו הוא מאמן כדורסל, ואני זכיתי לשעבר, ואני זכיתי לראות אותו מלווה קבוצות. הוא היה לא רק מאמן כדורסל, הוא היה מחנך, וזה שינה להרבה מאוד ילדים מהקבוצה את החיים.
אני מאוד מאוד אשמח אם מה שתיקחו מההרצאה הזאת זה באמת משהו אחד קטן שאתם תשנו מהאימון הבא שלכם, עם כל הילדים בכלל, אבל ספציפית עם הילדים האלה. ואם יש לכם שאלות, אני אשמח. שכחת את מה? לא עליי לאבחון אחרי, ואמרת משהו על מוטיבציה. כן, לגבי מוטיבציה אני לא חושב שזה צריך להיות תלוי במשהו שקשור לאחרים. אני לא אבוא ואגיד לילד שאם אתה תתרכז יותר, אתה תקבל יותר עונת כדור, תקבל יותר דקות, כי זה הוריד מאחרים. זה דברים שתלויים בו, מעולה, מוטיבציה מצוינת. אוקיי, להגיד לו כל הכבוד, הצלחת משהו שקשור אליך. לא משהו שקשור לאחרים. לא משהו שקשור לאחרים במובן שאתה לא רוצה שזה יהיה מוטיבציה חיצונית, אני מבינה. כי זה לא תלוי בו, יכול להיות שאחרים יצליחו מאוד, ואז זה ייראה שהוא לא מצליח, ובשבילו זה... תן לי דוגמה. תודה רבה. אני אגיד לך, זאת נקודה טובה. יכול מאוד להיות, אנחנו רוצים לבחון בשיפור של הילד ביחס לעצמו, ולא ביחס לאחרים. יכול להיות שאני אגיד לו, תשמע, אם אתה תשתפר, אז אתה תשחק יותר מאחרים, אבל הוא באמת משתפר, אבל גם האחרים השתפרו. ואז הוא עדיין משחק כפי שהוא שחק עוד מאחר, לא היה שינוי שם. אם הוא יתאמן יותר על קליעות, ותקלע יותר טוב. תקלע יותר טוב, תוכל לקבל החלטות יותר טובות. בסופו של דבר, איך החבר'ה האלה מודדים? אז זה יבוא אולי לידי ביטוי, אבל זה צריך לבוא אחד אחרי השני. אבל איך הילדים האלה מודדים הצלחה? אני מבין. לא, הם מודדים הצלחה. לא, כולם מול לפי, אני אגיד לך, האווירה שהמאמן משרה, לפי אנחנו מוכרים את ההצלחה. אוקיי? ולצורך העניין, אם המאמן רק מחזק כל הזמן את מי שהכי חזק, מי שהכי טוב, זה מה שהילדים שומעים, אז כן, ככה שופכים הצלחה, מי שהכי טוב, וזה הכי טוב, וכל השאר לא חשובים. ואז מה קורה לכל השאר? המוטיבציה שלהם נפגעת דרמטית, ולכן אנחנו רוצים לראות כל ילד בפני עצמו, ולתת לו מטרות של שיפור עצמי, ולאו דווקא ביחס לאחרים. עכשיו זה נכון שבסוף, במשחק, אנחנו מתחרים מול מישהו. אוקיי? וזה בדיוק הקטע שקשה לתרגם אותו עבור ילדים. אבל פה צריך באמת יחס אישי, ולנסות לעבוד לכל אחד שרואים אותו. ובגלל זה אני חושבת שיש ערך מאוד גדול לשיחות האלה אחד על אחד. זה דברים שאתם עושים. בסדר. עוד שאלות? יש לי שאלה אליך, הצלחת להקשיב כל ההרצאה? 7%. לא, מתי התנתקת? רבע שעה קל. אני לא סתם, כאילו, היציאות שלי לא היו סתם, זה מחזיר אותי לפוקוס. לא, זה ברור, אבל נגיד אתה, איזה טיפ שאתה יכול לתת שאתה, למשל אתה מאמן, אז אתה צריך להכין את האימון שלך. אתה עושה את זה 5 דקות לפני האימון, או שאתה עושה את זה שבוע? אני מוכן מראש חודש. חודש? כי עד שאני מגיע למצב, לקראת סוף חודש, אני מגיע למצב שאני יודע שאני צריך לתכנן את החודש הבא, אז אני מכין כל הכל מראש. תודה שתקת אותם בעניינים, ואם חסר לך רבע שעה, אני יכולה להשלים לך רבע. או לאשתך לגבי עניין הכלים. אהבת חיי, מת עליי. עוד שאלות? תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.